כשאתם מוכרים נכס לבד, אתם עושים טעות גדולה. בואו נתחיל בטעות הראשונה. פרסמתם את הנכס, שמתם מודעה ביד 2. אתם לא יודעים אפילו את התמחור הנכון של הנכס, אתם שמים מחיר כי השכן, האי, האור, שמתם מחיר, הפצתם את זה לשוק, העליתם תמונות לא מקצועיות, לא טובות, שלא מחמיאות לנכס. ובואו נדבר על הטעות הכי הכי נפוצה והיא קריטית לגמרי. מגיע לכם לקוח. עזבו רגע את כל הגל מתווכים שמתקשרים בעקבות מודעה ביד 2. בואו נדבר על לקוח פרטי שמגיע. לקוח פרטי מגיע לנכס, טוק טוק טוק, נכנסתם בן אדם, זר, אתם לא מכירים אותו, אתם לא יודעים מה היכולת הכלכלית שלו, אין לכם שום ידע עליו, מי הלקוח הזה, איזה דירה הוא רואה לפני, איזה דירות הוא רואה אחרי, האם הוא הולך עם מתווך. עכשיו, גם בביקור עצמו, אתם אמורים לשמור על פוקר פייס, אתם לא אמורים להראות אוברסלינג. המון פעמים, ראיתי ולא פעם פעמיים, מוכרים שמראים אוברסלינג, שנותנים מידע לא נכון, שאומרים דברים שהקונה בכלל לא מעניין אותו. בוא נדבר על זה שהקונה, כל מה שמעניין אותו זה הממד בדירה, שהממד לא פונה לדרום, ומעניין אותו מטבח גדול. אתם באים ומציגים לו דירה. זה הסלון, זאת המרפסת, נותנים לו מידע שהוא כל כך לא קריטי עבורו. יותר מזה, הלקוח יוצא מהדירה. תודה רבה, אני אחשוב על זה. אתם לא תחזרו אליו. זאת אומרת, אתם לא יודעים מי היה, קונה, פונה, לקוח רציני, לא לקוח רציני. למכור נכס לבד, זאת לא הדרך.